ספג שלושה וכבר לקח שלושה. כלומר, הוא ב-50% הצלחה כאן. סווי צחקן שהיה מחוזר בקיץ הזה, אנחנו רואים למה עם ההברשה הרר פה. לא אמרנו אפילו שפדרי נתן לו את הכדור הנהדר הזה, כן? משמעי ששנייה איזה שחקן שנמצא מאחורי הלחץ הזה, הם היו מצליחים לעשות, לתת מסירה, היו... שים לב, שוב פעם רפיניה ודמבלה החליפו מקום. עכשיו, שווה אילו חוזר. דובסקי עם עוד כדור נפלא ואת גונזלס עוצר את רפיניה. שתיים של דמבלה, רפיניה, הנה עוד אחד דמבלה. תשמעו, גם באימון זה הולך יותר קשה. שלוש אפס לברצלונה מול קומאס. כן, אז יש לברצלונה שני שחקנים שבכנף, אחד זה דם בוסקץ. הטיילת נמשכת בתוך הרחבה של קומאס. שוב רפיניה מנסה להגיע לכדור וזה... כן, הנה, אתה רואה היום הולנד, הולנד נתה היום צמד. יכול להיות בעיה לברצלונה. דל גדול, פה המסירה הנדרת של לבדובסקי, רפיניה בועט כדור אדיר, פוגע בכתף. איזה יופי, האם עוד אחד בדרך, כדור הזה מורחק. 10 דקות בלי שער, זה באמת מוגזם. פעם של לבדובסקי יורד לאחור לקבל את הכדור, נכנסים שני שחקנים אחרים. רפיניה מאבד, והנה 10 דקות למחצית. מהירים, כאלה שחושבים מהר. איפה נמצא רפיניה? רפיניה. הכדור הזה מורחק. זה בחוץ. זה רפיניה. רפיניה. דרך אגב, אתה יודע, הסתכלתי ככה לפני המשחק